יום אחד ראו אותו חפץ חיים גם נכנס לקיוסק. אומר לו, אדוני, שלום עליכם, אני מאוד צמא, אפשר כוס גזוז? מישהו זוכר בזמננו שהיינו ילדים, היה קיוסק והיה לו כזה ברז, אתם זוכרים? הילדים פה לא יודעים כלום, העין שלהם. היה לו ברז, היה בפנים סודה. הוא היה לוקח כוס זכוכית כזאת גבוהה צרה, איש צר ואויב המן הרע הזה, כזה גבוה, והיה כפית כזה אורך, היה מכניס פטל, פותח את הסודה, והכל היה עולה קצף, היה עובר סודורית, אבל הוא היה קצף בבני ישראל. כל עולה, היה לוקח את הכפית, היית שומע, וואי, זה היה קר וטעים, הסודה הזאת, זה פלא פלאות, פעם הכל היה טעים, הכל היה טעים, כאילו היה כלום, והכל הרחת. איזה סודה, וואה! החפץ חיים שאתה, תודה רבה לך, אני לא יודע איך להודות לך, תודה רבה לך, תודה רבה, השם יברך אותך, אתה לא יודע איזה צמא הייתי, שהשם יברך אותך. ויצא. ניגש אליו יהודי, אומר לו, רבי, אני לא מבין, תודה רבה, תודה רבה. מה הבן אדם הזה, מה, הוא ייתן לך בחינם סודה? הוא שם לך פטל בחינם? הוא ערבב בחינם? תאמין לי, על הערבוב הוא לקח, ועל הכוס הוא לקח. הכל, הכל בא בחשבון, אל תדאג. אז מה תודה? אמר לו החפץ חיים, אתה לא מבין, הוא חייב למכור לי. הוא יכל לסגור את החנות, להגיד, אני לא מוכר לך. עצם העובדה שהוא המציא את עצמו פה באמצע הדרך כשחם לי לשתות, יש לי ממי לקנות, צריך, אני צריך להעריך את האיש הזה, שהוא נמצא פה. תודה שאתה קיים, בן אדם. מה הייתי עושה בלעדיך? עכשיו הייתי נשאר צומא, תודה! יש לנו הסתכלות כזאת או לא? שכל אחד יבחן את עצמו, לא יסתכל בצציות של השני. תסתכל על עצמך, יש לנו את התודה הזאת או לא? או שאנחנו יודעים רק להיות קוטרים. למה ולמה ולמה ולמה, אבל תזכור, למה יאמרו הגויים? מי אומר למה? גוי אומר למה. יהודי אומר תודה, יהודי אומר מזמור לתודה.